עוזיה, מוכן? מיקרופון יש לבחור פה? אפשר לדאוג פה למיקרופון של עוזיה, שיהיה לו כזה... אתה רוצה לעמוד? הבנתי, אתה רוצה לעמוד. אז בוא למיקרופון קרוב, בוא. יפה, אתה רוצה להשתחרר, להוריד את המעיל, את הג'קט הזה? כן, תרגיש בנוח, עוזיה, תרגיש בבית. זה ילד מתוק, יאללה. הוא רק בן 13 וקצת, וככה הוא נשמע כשהוא מבצע את יממה, השיר המפורסם והמדהים, במקור שמעון בוסקילה מצמרר לו פחות, בטוח, אבל ממה שאני זוכר מבית ספר למוזיקה, לדעתי זה מה ששבר אותי שם, בנוגע אליך. צא לדרך! שמשיתי אינתי עמרי וחייתי מוניפיק יממה קריתי ניוטרה דבטיפיה תוח שטח ילק ינו עניה למו אימנתי לחנינה למו אימנתי להרזיזה הראתי ידה שטח ילק ינו עניה יממה תאו עניה איתים שיטיו חליטיני יממה כיפה שחליטיני בלש ונמוד בלה מומנה כל מה שנותר לי להגיד זה זהו. זהו, פשוט ללכת הביתה וגמרת אותנו. זהו, זה הכל. תנו לו כפיים, זה עוזיה צדוק! תודה רבה. תודה לך מתוק. היה כיף איתך, בהצלחה גדולה בכל מה שתעשה. שמור על עצמך, תשאר כזה מתוק וצנוע וענה. ואת יודע מה, אני הולך על הדיל הזה. אתה לא תדבר הרבה כשתבוא לרעיונות שלנו ותשאר כמו שאתה. אני מבסוט על זה. כל בסדר. תשאיר, כל טוב. VIP מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.